בשם השם נעשה ונצליח, בגלל הפטירה של רבי יוסף דיין, נספר זה מעשה על הרב יוסף דיין, שהלילה ליל פטירתו, נספר, הוציא ספר גם כן באבות חברון, היה קשור לאבות העולם, כידוע בזוהר, שהפתח של גן עדן, זה נמצא על, באיפה שנקבר אברהם, יצחק ויעקב, במערת המכפלה, שם זה פתח גן עדן, למטה. יש אל אלה ויש אל מטה. אבל כולם עוברים מלמטה ואחרי זה עולים למעלה. אבל מי יכול לחנץ לשם? זה מעל השכל שלנו. זה סגור המקום, אף אחד לא יכול לחנס, מי שיחנס לשם הוא לא יצא משם. עכשיו רבי יוסף דיין זכה לעלות הרבה לקברי אבות ועשה שם תפילות וייחודים, פעם עם עניין, פעם לבד, פעם איתי, היה לו הרבה פעמים, היינו הרבה פעמים עולים לחברון למרת המכפלה. אני זכיתי גם כן שחמתי בזמנו, שעוד הילדים שלי היו קטנים, זכיתי להתפלל שם שחרית בשבת, למה חמתי הייתה גרה בקירת ארבע, וממש בסוף קירת ארבע זה ממש לקראת יציאת חמש דקות ברגל למערת המכפלה. אז זכיתי בשבתות הרבה להתפלל בחברון במערת המכפלה בנצח חמה, וברוך השם לא פחדנו לא מערבים, פחדנו רק מהקדוש ברוך הוא, ההשגחה הפרטית, והתפללנו. אבל אנחנו מספרים הסיפור על רבי יוסף, שפעם אחת אני אמרתי לו גם כן והזהרתי אותו שיש מקומות שאדם לא הכניס עצמו לסכנה, לא היה אכפת לו אהבתו ותשוקתו לצדיקים, וסגרו משום מה את חברון, סגרו את מערת המכפלה, והוא בשביל לבטל את כל הגזרות שיש בחברון והישיבה וכל מה שיש שם, היה איזה בלגן, אמר אני אעשה תיקון. ידוע שפעם לא היו נכנסים, לא היו נותנים ליהודים לעלות למעלה, לא לקומה הידועה, אלא יש מקום מאחורי המבנה, יש שבע מדרגות, עולים עד השבע. בשבע היה עומד שומר ערבי, אסור לעלות מהשבע. אבל בדיוק בשבע המדרגות האלה, הרב שרמבי בעצמו אמר, שבדיוק אברהם, יצחק ויעקב, בדיוק קבורים ממול. מול השבע המדרגות, מאחורי לקיר הזה, אברהם, יצחק ויעקב קבורים ביחד, אחד על יד השני. זה לא כמו שיש למעלה, זה ציון, זה רק סתם ציונים, זה ערבים עשו את זה, זה לא אנחנו. אברהם, יצחק ויעקב כתוב בזוהר שהם קבורים ביחד. והרב הסביר לנו, ויש גם תמונה שהרב שרביה בחברון, והוא גם זכה להיות שם במקום הזה, הוא בכלל לא עלה למעלה. הוא עלה לשבע המדרגות ועמד שם והתפלל ועשה ייחודים והדליק נר לאלוני, לכבודם של הצדיקים הקדושים, עמודי עולם. והנה רבי יוסף דיין מסר את עצמו על קדושת השם,
והוא לא שם לב שכבר נהיה לילה, ולא אכפת לו, לא היה אכפת לו, לא היה מעניין אותו בכלל. למה היה עסוק בדביקות של התפילה, והייחודים ומעשים הטובים, והנה הגיע חצות לילה כבר. הגיע אפילו חצות לילה, ועשה תיקון חצות, ופתאום הרגיש שמישהו נתן לו סתירה, חביתה, על הגב שלו, והוא נבהל מזה, לא הבין מי זה, ראה איזה ערבי גדול, שמן, זקן, מבוגר, נתן עליו, רצה להרביץ לו עוד, הסתכל עליו, כיוון עליו איזה כוונה אחת, והנה השתבח שמו לעד. זה כמו מקפצה, כמו שהילדים קופצים על מקפצה, מטולינה, איך קוראים לזה, עולה ויורד על הרצפה, נחבט על הרצפה, עולה למעלה ויורד למטה, נחבט על הרצפה, ונפצע הערבי, יורד מגופו דם, מהפנים, מאיפה לא, וצועק, מחילה, סליחה, תמחל לי יהודי, צדיק אתה כנראה, ועולה ויורד, ורבי יוסף, כולו צחוק, צוחק, איך שהוא קופץ כמו מקפצה של הילדים שקופצים על ה, אתם יודעים, כמו המלטולינה, לא יודע איך קוראים לזה, תרפולינה, עולה ויורד, עולה ויורד. רעש, אבל כבר כולו כבר חבלה, 5 דקות עולה ויורד, קצת רחמנות, החם עליו, אמר טוב, מחול לך, אבל בתנאי, יותר לא תזיק לשום יהודי, אמר כן, אמר סילך מפה, ואז נפסקה ונעמד, והיה כולו פצוע, עם זוב דם, והלך, מהמקום, והוא כלא קרה כלום, המשיך את תפילתו עד אור הבוקר, היה לומד שמה ומתפלל, והנה באוטובוס הראשון עלה לאוטובוס בשביל, לא היה לו תפילין, לא היה לו כלום, ועלה לאוטובוס הראשון, ועלה לירושלים עיר הקודש, בא לירושלים, שמואל, צועק, אומר לי, בואי אספר לך מה היה הלילה, מה קרה? אמרתי, מה קרה? סיפר לי את הסיפור, שאיך הערבי נחבט ואיך קרה, אמרתי לו, לא אמרתי לך 1,000 פעם, אל תכניס את עצמך, אני יודע שאתה מסוגל לכל דבר, אבל אל תכניס את עצמך למקום של סכנה. אמר לו, יותר אני לא הולך שם כבר בלילות, שלא ינקו לי מזכויותיי. אז אנחנו, זה מעשה נפלא, פלא פלאים, השתבח שמו לעד, שמעשיהם של צדיקים, תירתם יותר בחייהם, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, ויבדנו מכל אויבינו וכל הקמים עלינו לרעה, מרע אפר עצתם וקלקל מחשבתם וכן לרצון, ונאמר אמן.